טוב, חברים יקרים, אני חייב לומר לכם, יש פה הימורים גדולים, מה הולך להיות בבחירות הללו, יש הרבה חבר'ה אומרים ככה, אומרים ככה. יש איזה רב גדול מקובל, אמר שהרב יוסף ביטון, הוא אומר ש... טראמפ עולה, בוא נשמע אותך שהוא אומר את זה, שנייה, בוא נראה. לא מגיבים חזרה, לנו לא יהיה את הלגיטימציה לתקוף שוב בעד מטרן. זה בקדנציה הזאת של ארצות הברית. ברגע שטראמפ עולה, אתה לא צריך לגיטימציה. רב, אבל על פי הסקרים, קמלה האריס מובילה שם. לא, אני מבטל אותה, לא, עצמך. הרב יוסף ביטון אומר, הוא מבטל אותה. חד משמעית. חד משמעית. טראמפ עולה. טוב, שלום לרב הגאון, הרב רוני הכהן, שלום כבוד הרב, שידור חי. הרב רוני, שלום. שלום לכם. שלום וברכה, הרב רוני הכהן, שידור חי, רדיו קול ברמה עמימה אמון, מה שלום הרב? ברוך השם, אני שמור שלומכם, אתה מתקיד אותי בשידור. כן, ניסיתי תוך כדי, כבוד הרב שאלה, בבחירות הקודמות, הלפני קודמות, כבודו אמר שדונלד טראמפ ינצח, אנחנו פה ב... דרמה של ממש ופחד של ממש. מי הולך לנצח בבחירות בארצות הברית? אגב, הבנתי שכבודו נפגש איתו בפעם האחרונה, והולך לדבר איתו במהלך הלילה. כן, אני כבר בירכתי, לא אמור לברך, אני כבר בירכתי כבר. שאתמול זה היה, כבר ברוך השם, לא עשינו שיחה, אבל ברור, בירכנו אותו, אבל... אתה שואל אותי שאלה קשה, יש לי תשובה עליה, ואני רוצה להתקלטת על זה, ואני לא רוצה לדבר על זה עכשיו, אבל בעזרת השם אני מברך אותו שיבחר לי נשיא ארצות הברית, אבל דבר אחד אנחנו צריכים לדעת, שאין לנו על מי לשען רק על אבינו שובה שמיים לב, שרים מלכים ביד השם. כן, אבל הרב, אנחנו חייבים אבל תשובה ברורה, כבוד הרב, האם דונלד טראמפ הולך לנצח או לא? אני יכול לשלוח לך משהו שהוצאתי לאיזה עיתונאי, ואמרתי לו לא להוציא אותה. אני אשלח לך אותו מחר, תגיד להם את מה שאני אמרתי. לא, לא, לא. הרב, אנחנו כולנו בדילמה, בפחד. הרב רוני הכהן, פעם שעברה ניבה, אני זוכר, היינו אצל הרב בראשן הרב, היה אינון מגל, היה השר בוסו, כל שר הבריאות היו, שר החוץ היו, היה כל החבר'ה. השאלה היא, כבוד הרב, האם באמת בפועל... האם באמת בפועל? אני מברך, ובאמת רוצה, באמת מייחל, וכך יהיה בעזרת השם, דונלד טראמפ יהיה נשיא ארצות הברית, בעזרת השם, כל הברוכות הכתובות. הרב גוזר, שדונלד טראמפ, הרב גוזר פה שידור חי, 24 שעות לפני, שזה ככה הולך להיות. כן, שבעזרת השם ככה יהיה, בעזרת השם, מקווה מאוד שהקדוש ברוך הוא יחיש גולתנו הפרטית, ובעזרת השם, ואני אשלח לך קלטת שהוצאתי לזה עיתונאי, גם בנוסף לכל שיהיה לצלך במתחתך. ובעזרת השם, אבל אנחנו צריכים לדעת שאנחנו הולכים בסבי ענק לגאולה, והדברים הולכים להתפתח ברמות גדולות מאוד מאוד בקנה מידה עולמי. שנה של עשייה לקידוש שם שמיים בארץ ובעולם, כמו שהנביא יחזקאל וחזה, שקראנו אותו בשתי הפטרות של סוכות, אנחנו נראה אחד לאחד השנה דברים את יד השם, לעיני הכל, לעיני כולם בעזרת השם. לא, אני, כבוד הרב מדבר איתי בראשי תיבות, אבל אני רוצה תשובות ברורות. האם דונלד, אל תשלח לי את ההקלטה ששלחת לדוד חכם. שלח לי את ההקלטה פה בשידור חי. שלח לי את השידור חי, מה אתה אומר? האם אתה אומר שדונלד טראמפ ינצח או לא? אם בעזרת השם אתה שואל ורוצה וחוקר וחותר לזה, אני אגיד לך שכן בעזרת השם. ברית פרוטה לשפתיים, אני גובר, דונלד טראמפ יהיה נשיא ארצות הברית. שידור חי רבותיי, הרב רוני הכהן בבחירות הקודמות, הוא אמר מילה, ככה נהיה. טוב. גם ככה יהיה בעזרת השם, מקווה מאוד, שיהיה בשורות טובות, ישועות ונחמות, גאולה כללית ופרטית לכל עם ישראל, בעזרת השם, זכות רחל אמנו, שהחודש הוא שלה. תגן בעדינו בקשר לברכה, חמש שמיים, מיני קולך מבכי ועיני את מדימה, כי יש שכר לפעולתך ושבו בנים לגבולם. עכשיו שאלה. שבו בנים לגבולם. שאלה נוספת, הרב. עליית כל היהודים בעולם לארץ ישראל, זה לגבולם. אמן. כן. שאלה עוד נוספת, הרב, החבר'ה פה מפחדים, נכנס בהם פחד, רוצים לצאת למסעדה היום בערב, משהו עם הרבנית וזה, יש איזה פחד, איזה התראה משהו שהרב אומר לא לפחד מכלום. אני אומר לא לפחד בשום דבר, ללכת לאן שהם רוצים, ואתה בעיקר יכול ללכת לאן שאתה רוצה, כי אתה לא רואה אף אחד ממטר. לא, לא אני, לא אני שאלתי הרב. לא אני שאלתי הרב. מה לפחד, מה לפחד? לא לפחד מאף אחד, אין מה לפחד, מה אנחנו בארץ ישראל, הנה השם אלוקיך הבא מראשית שנה, אחרית שנה אנחנו צריכים לפחד. אין לנו על מי לשיין, רק על אבינו שבו שמיים, משתבח שם מול העד. כבוד הרב רוני הכהן, ונבואה פה בשידור חי רבותיי, אומר לכם, מחר בבוקר תקומו לתוצאות בחירות שדונלד טראמפ הוא נשיא ארצות הברית. תבורך, כבוד הרב, תודה, תודה. רבותיי,
הבטחתי חשיפה, הנה חשיפה, קיבלתם אונליין. אני לא התקשרתי לרב בשיחה בהפתעה, זה נקרא התקלה בשידור, אבל הייתי חייב את זה, החבר'ה פה לוחצים אותי.